אני אמרתי לכם פעם, אתם זוכרים, בטלוויזיה, רבותיי, הייתה תוכנית שנראו אותי, הראו אותי איך אני מדבר על מייקל ג'קסון. אמרתי, מייקל ג'קסון, מייקל גרפסון. אמרתי, המייקל הזה מת וטוב שמת. והמייקל הזה, אמרתי להם, הוא היה מכוער, ועשו לו ניתוחים פלסטיים, עשו לו פחות צבע, ניסו ליישר לו את האף, ליישר לו את הפנים, היה לו באף חורים, אפשר להכניס גרעין אבוקדו חופשי, להוציא ולהכניס חופשי, נכנס ויוצא חלק. ככה אמרתי. ככה אמרתי. והבן אדם הזה, רבותיי, היה מתעסק עם כל בעלי החיים, עם ילדים, עם מה שאתם רוצים. בן אדם תמם, מתומם, מלוכלך בכל דבר שאתם רק רוצים. בדרך אגב, אמרתי את זה הרבה פעמים, ואנשים לא האמינו לי. הוא הוציא כתבה בזמנו, אני לא אשכח את זה, שהוא אמר שאם היה לי מספיק כסף, הייתי עושה עוד פעם שואה לעם היהודי. בחורות היו חותכות ורידים בשביל מייקל. מותחן הוא עשה, ושטויות והבלים. רבותיי, הייתה תוכנית. מה אומרים בתוכנית? מראים אותי? יושבת שם אישה, ממרץ, נראה לי שנגמר לה כבר המרץ, לא יודע. מה היא אמרה? ככה הוא מדבר על אישיות כמו מייקל? צריך לשים אותו בכלא, מאחורי סורג ובריח. סליחה? מה פשעי ומחטאתי? דיברתי על מייקל. היו בטלוויזיה תוכניות של חרצופים, שהיו צוחקים שם על הרב עובדיה. על הרב כדורי, על הבבא סאלי, על מי לא עשו. זה בסדר. תוכניות בטלוויזיה, שכחתי איך קוראים להם, שצוחקים על משה רבנו ועל אברהם אבינו. מישהו אמר לי איזה שם, ארץ נהדרת? יש דבר כזה? בראשית? לא, הם צריכים להגיע, נראה לי, לויקרא קצת, להקריב קצת קורבנות. בושה וכלימה. זה, אפשר לצחוק על קודשי ישראל. בהמה יכול לעמוד בטלוויזיה ולקלל ולפגוע בבורא כביכול? והכל, תגידו לי, מה הולך כאן? אסור לי לדבר על מייקל גרפסון, ופה... מה הולך כאן? אני יכול להבין, מישהו יכול להסביר לי? רבותיי, באור יהודה, מי שזוכר לפני כמה שנים, מישהו שרף שם, ילדים שרפו שם ערימות של ספרי תורה, ערימות של תנ"ך, שרפו. לא עשו כלום. ילדים הלכו לקניון, תלשו מזוזות מכל הקניון, עשו מדורה, שרפו. לא עשו כלום. דברים הזויים, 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 לא עשו כלום. מי שזוכר את קרוז החזיר של אינדיאנה סוסקין? שמעתם על האישה הזאת, הרוסיה, שעשתה את קרוז החזיר בירושלים? קרוז החזיר על מוחמד. מה, אנחנו מוחמדים? מה זה קשור אלינו? שהערבים יריבו את ריבם. אתם יודעים מה המדינה עשתה? הפכה אבל על אבן ותפסה אותה והושיבו אותה בכלא. למה? מה, לא מבין, איפה אני נמצא? אולי מישהו, ה-GPS שלי התבלבל, אולי אני בסוריה, ברוסיה, באוגנדה, אני לא יודע איפה אני. זה לא יאומן כי סופר, אנחנו צוחקים, אני בוכה. בושה! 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 צריך למחות על זה בכל תוקף. עודד בן עמי, תתבייש לך! עודד בן עמי, לך הביתה! אתה בושה למדינה, אתה בושה לאמא שלך, אתה בושה לאבא שלך, אתה בושה למי שהוליד אותך, אתה בושה בכלל לא יודע למה שאתה קיים. אתה עומד ומשדר, תתבייש לך, אסור לך להיות עם עצמך גם. בושה! אתה מדבר על הבורא? בכאלה מילים? בושה! אין לי יותר מה להגיד, בושה, בושה, בושה. היום כל אידיוט קופץ בראש, כמו אמן. ויאמר המלך, מה עושים עם ושתי? ויאמר מבוכן, מה? חמור קופץ בראש. היום כל אידיוט קופץ בראש. כל אחד נהיה למי זה ממוכן, הוא אמן שמוכן לפורענות. רבותי, יש כהרבה אמנים שמוכנים לפורענות. היום הוא ילך ברחוב, ישתחוו לו, היום יסגדו לו. אחים יקרים, יש עץ גבוה 50 אמה, יש שם מקום להרבה אנשים. רק הם לא יודעים שזה מוכן להם. אמן היה בטוח שזה מוכן למרדכי. יש מלא בטוחים שמי שיהיה תלוי למעלה זה בחורי ישיבות. חבר'ה, הבחורי ישיבות ישבו על הסוס וירכיבו אותם ויגידו ככה יעשה לאיש. אבל אותם אנשים רעים וחטאים שפוגעים בקודשי ישראל, הם הולכים להיות, רבותיי, עם סוף לא כזה מזהיר כמו שהם חושבים. הם הולכים להתבזות בגדול ובענק. מי שפוגע בקדוש ברוך הוא, רבותיי, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד. בושה לתקשורת הישראלית, בושה, אני בז לכם. תתביישו לכם, בושה, בושה, אני בז לכל מערכת התקשורת, תתביישו לכם. מה שעשיתם עד היום זה נורא והיום, אבל מה שאתם עושים בזמן האחרון זה לא יאמן, זה בושה וכלימה, רבותיי, אסור לנו לשתוק. מזלזלים באבא שלנו, מנסים להרחיק יהודים ממקור מחצבתם.